אוקיי, שלום וברכה לכולם. אז יום הרב נמצא בחתונה, אז אני בעזרת השם מעביר שיעור, אני הבן הגדול שלו, למי שאנחנו לא מכירים. אם לא שומעים או לא רואים את המסך, רק תגידו לי, בסדר? זה מאוד חשוב. אז הנושא שרציתי לדבר עליו היום, והאמת שבמקור זה שיעור אחר שאבא שלי כתב, הרב, הוא לנסות לדבר על הקשר שבין פרשת מקץ לבין חנוכה. עכשיו יש הרבה קשרים והרבה דברים שאפשר לדבר עליהם, אבל אנחנו ננסה להתמקד באיזה הקשר אחד, שהרעיון המרכזי הוא משהו שבאמת אבא שלי, אבי מורי, הוא, ראיתי שהוא כתב על זה, אבל אנחנו נרחיב אותו טיפה מעבר וננסה רגע לדבר על דברים. חלק מהדברים יכול להיות שהם יותר ידועים, חלק מהדברים פחות ידועים. אני מקווה שבעזרת השם נצליח לחדש לחבורה הקדושה פה. אז פרשת מקץ, קודם כל, למה לנסות למצוא הקשר בין פרשת מקץ לחנוכה? כי בסופו של דבר, תמיד יש לנו בחנוכה שבת אחת לפחות, לפעמים יש בערך ב-18% מהפעמים יש שתי שבתות, אבל זה לא המקרה. אבל שבת שלנו, בדרך כלל השבת היא שבת מקץ, זה גם השבת שבה אנחנו קוראים את הפטרת חנוכה, זה בדרך כלל מה שקורה. אז בואו נדבר רגע על פרשת מקץ. פרשת מקץ, ויהי מקץ שנתיים ימים, אז פרעה חולם חלום, כולנו מכירים את זה כמובן, החלום גם מתגשם, יוסף מגיע, הוא מסביר מה החלום, אנחנו מדברים על 7 שנים של שובע, אחר כך 7 שנים של רעב, ובסופו של דבר אומרת התורה, וזה כאן הפסוק שפתוח פה, ותכלנה 7 שני השבע אשר בארץ מצרים, ותכילנה 7 שני הרעב לבוא, כאשר אמר יוסף, ויהי רעב בכל הארצות ובכל ארץ מצרים היה לחם. למה בארץ מצרים היה לחם? כי שם יוסף הצדיק דאג, והמדרש מספר מה שהוא עשה, שם תבואה יחד עם החול שלה, הוא ידע כל מיני דברים חקלאיים, שטיקים חקלאיים שעזרו לו, אבל בטוח שיש שם גם דברים שהם מעל הטבע. אבל ותרעב כל ארץ מצרים, ויצעק העם אל פרעה ללחם. כולם רעבים, כולם רוצים לאכול, צועקים ללחם, פונים לפרעה, אומר להם פרעה, אין בעיה, אני מיניתי בן אדם שהתפקיד שלו הוא לדאוג שיהיה לכם אוכל, וזה מה שאומרת התורה כאן, ויאמר פרעה לכל מצרים, לכו אל יוסף, אשר יאמר לכם תעשו. אשר יאמר לכם תעשו, וזה בראשית, פסוק, אנחנו כאן, פרק מ"ה, פסוק נ"ה, פרק מ"א, פסוק נ"ה. אומרת התורה, אומר רש"י, מה זה אשר יאמר לכם תעשו? וזה אני עובר פה כאן מצד שמאל, כאן אני קורא, ככה, נצמיד בצבע ככה, לפי שהיה יוסף אומר להם שימולו, וכשבאו אצל פרעה ואומרים, כך הוא אומר לנו, אמר להם, ולמה לא צברתם בר, והלא הכריז לכם ששני הרעב באים, אמרו לו, אספנו הרבה והרכיבה, אמר להם, אם כן, כל אשר יאמר לכם תעשו, הרי גזר על התבואה והרכיבה, מה אם יגזור עלינו ונמות? זאת אומרת, הרש"י מרחיב פה טיפה, מביא דברי חז"ל, שויצעק העם אל פרעה ללחם, זה לא בדיוק הם באו, אמרו לו מה נאכל, והוא אמר להם לכו ליוסף, אלא היה כאן דו-שיח. הם באו אל יוסף, יוסף אמר להם, תעשו ברית מילה. באו, ובסופו של דבר, כל המצרים עשו ברית מילה, או לכל הפחות אלה שרצו לאכול מהבר, מהחיטה שפרעה, שיוסף אסף, היו צריכים למול לברית מילה. וכאן השאלה, שואלים את זה הרבה מאוד מפרשים, אנחנו ננסה רגע להתמקד, נביא שני מפרשים, אבל כאן השאלה היא, מה עניין ברית מילה לעניין האוכל שיוסף נותן למצרים? למה מה שהוא אמר להם זה לעשות ברית מילה? אז באמת שאלו את זה, שאלו את זה הרבה מפרשים, אז אני אישית חביב עליי הכלי יקר, אז לפני שנבין, נדבר על, בסוף נגיע לחנוכה דווקא דרך דברים שהמהר"ל, הגורריה מתרץ פה, אבל אני מאוד חביב עליי הכלי יקר. הוא חביב עליי דרך אגב בגלל סיפור שסיפר לי אבא שלי פעם, אני אספר סיפור קצר בקצרה. ההורים שלי, וזה בדידו ועובדה, אבא שלי ואימא שלי היו בפראג והלכו לקבר של
הסתובבו בבית קברות, למי שהיה בפראג, אז יש את הקבר של המהר"ל, יש את הקבר של הכלי יקר, הם לא רחוקים אחד מהשני, וניגש אל אבא שלי אדם, יהודי, שאל אותו, אתה יודע איפה הקבר של הכלי יקר? אז הוא אמר, הצביע לו, ואז הוא הלך והוא ראה אותו שם נרות ומתפלל בהתרגשות. אז הוא אמר לו, מה העניין? הוא אומר לו, תדע לך, אני הייתי חולה מאוד, והייתי בבית חולים, וכמעט הלכתי למות. וחלמתי חלום בלילה, שבא אליי מישהו ודופק עליי מקל, והוא אומר לי, הרב קורא לך. ואני אמרתי לו, מי זה הרב? אז הוא אמר לו, אני הגבאי של הכלי יקר, והכלי יקר קורא לך. ואני התעוררתי, ומהרגע שהתעוררתי, התחלתי להחלים עד שהחלמתי. ועכשיו אני באתי כאן להודות לכלי יקר. אז הכלי יקר חביב עליי מאוד, הכלי יקר היה הרב של פראג גם. אז הכלי יקר אומר, הוא מביא גישה. הוא אומר, לכו אל יוסף אשר אומר לכם תעשו, זה מה שפה. פירש רש"י, ביקש מהם שימולו. עכשיו, הוא לא שואל כאן את השאלה, אבל הוא מסביר, טעמו של דבר הוא, לפי שמצינו שהעורלה נקראת חרפה. כמו שכתב, כי חרפה היא לתת אחותינו לאיש אשר לא עורלה, זה בפרשה הקודמת קראנו אצל דינה עם שמעון ולוי, והרעב נקרא גם כן חרפה, שנאמר לא תיקחו עוד חרפת רעב בגויים. על כן חשב שבהסרת חרפת העורלה יוסר מהם חרפת הרעב. כי הסרת העורלה היא הסרת מותרות הדמים המסביבים מהייפוש, ורקיבת התבואה באה גם כן מצד המותרות והפסולת שבתבואה. וזכות ברית מילה הועיל גם לנוח וכולי. אני לא אכנס פה רגע לעומק לכאן, אבל הוא אומר יש חרפת רעב ויש חרפה של עורלה. תבוא חרפת העורלה ותכפר על חרפת הרעב. זה הגישה, זה מה שאומר הכלי יקר, ואפשר פה, הוא מוסיף כאן עוד, הוא אומר שהתיקון שיוסף ראה במצרים, זה דווקא התיקון של הברית, כי הם היו שטופים בזימה. אפשר, מי שרוצה, ייכנס אחר כך ויקרא בכלי יקר את כל התירוץ. הגואריה, וזה המהר"ל מפראג, זה עברנו מרב אחד לפראג לרב שני, אז המהר"ל מפראג בספר, בפירוש שלו על רש"י, המהר"ל מפראג לא כתב פירוש ישירות אה, על התורה, הוא כתב פירוש על רש"י. בדרך כלל הוא מנסה לשאול שאלות או להסביר מה התכוון רש"י. אומר הגואריה, לפי שאמר להם שימולו, זה מה שראינו ברש"י. אומר הגואריה, וקשיא לי, למה אמר להם שימולו? והלא אין מכריחים את הגוי להתגייר. טוב, בואו נראה איזה. אומר המהר"ל, תראו איך הוא אומר, ויש לדבר זה עניין נפלא. תראו, אם המהר"ל מתלהב, גם אנחנו צריכים להתלהב. יש לעניין זה, לדבר זה עניין נפלא. כי כאשר ראה יוסף, כי התבואה שלהם הרכיבה, ותבואת יוסף לא הרכיבה. אז ידע יוסף, כי מחמת שהערלים היו, כי המילה הוא הברית. אבל כאן הנה היסוד, כי המילה הוא הברית, זה מה שכתוב בהמשך, מה שכתוב אצל אברהם אבינו, ותרגום, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו על הברית, ותרגום ברית קיימה. ומי שאין לו הקיום הזה של המילה, סליחו לי רגע, סליחה, הנה, ומי שאין לו הקיום הזה, שאין לו המילה, נרכבה לו התבואה. כבר ידעת כי כל דבר שנברא עם האדם הוא ראוי להתקיים חוץ מן העורלה, שהרי אמרה התורה להסיר אותה, ולכן בעל העורלה דבק בדבה וכולי. אבל מה אומר? אומר המהר"ל, כשאנחנו מדברים על רוצים לקיים דברים, רוצים שדברים יתקיימו, צריך לייצר, כדי לקיים אותם, לייצר ברית. כי ברית היא הקיום. ולכן אומר יוסף, הוא אמר, הם רוצים לקיים את הבר, את התבואה שמרכיבה, ואנחנו רוצים לקיים את זה שיהיה להם שובע שהם יוכלו לאכול, לכן יעשו ברית. זה יסוד שאומר, והוא מדבר כמובן אחר כך, לא היו ראויים, יש לך לדעת עוד, כי לא היו ראויים שהיו מתפרנסים מיוסף הצדיק, אשר שמר על הברית, כי אם על ידי המילה. ואז ראויים להיות מתפרנסים על ידי יוסף המשביר, בזכות המילה. זאת אומרת, רק כאשר הם מעלו, אז הם היו ראויים לקיום. מה באמת, מאיפה המהר"ל לומד שבאמת ברית זה קיום? אז אנחנו נלך למקור, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ויאמר אלוהים לאברהם, ואתה את בריתי תשמור אתה, וזרעך אחריך לדורותיך, אחריך לדורותם,
זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם ובין זרעך אחריך עמו לכם כל זכר, ונמלתם את בשר עורלתכם והיה לאות ברית ביני וביניכם. בכל פסוק פה מופיע המילה ברית, ובתרגום אונקלוס, וגם בשאר התרגומים, ואת ית קיימי, זאת אומרת ברית, ואתה את קיומי תשמור. כשבן אדם עושה ברית, זה הוא מייצר קיום בעולם. וזה גם פה, אותו דבר, דא קיימי זה עדות בריתי, וגם לאות ברית. מזה לומד לאות קיים, לאות קיום. זה לומד המהר"ל, מה שהוא אומר לנו את היסוד. כשבאים המצרים ליוסף, והם אומרים לו, אנחנו צריכים לקיים את הבר, ואנחנו רעבים, ואנחנו רוצים לאכול, ומה נעשה ומה זה, אומר להם יוסף, תמולו, ואז תזכו לקיום, לזה שהדברים יתקיימו. אבל יש כאן, אז אנחנו מבינים נקרא לזה את העניין הפשוט, זאת אומרת, ברור שאנחנו כנראה לא מבינים לעומק את כל מה שהמהר"ל מתכוון פה, אבל את העניין הפשוט אנחנו מבינים. העניין הפשוט בא להגיד שכשרוצים לקיים משהו צריך לעשות ברית. אבל בואו ננסה להבין למה, או יש כאן עוד עניין שהוא עניין עוד יותר עמוק של ברית מילה. זאת אומרת, למה ברית הוא הקיום? מה עושה הברית? מה אומר הברית שמייצר את הקיום? אז בשביל זה אני אעביר ציטוט של רש"ר הירש. רש"ר הירש, אני אגליל טיפה רגע פה את הכתב. אוקיי. הרש"ר הירש הוא מדבר בזאת בריתי, זה איפה שדיברנו, מה שקודם הקראנו, זאת אומרת על ברית מילה, הוא מדבר פה באריכות ממש על הרעיון של ברית מילה ושמירת הברית, ולמה אנחנו עושים ברית ולמה גברים, אבל, שנייה, רגע, אני אמצא, סליחה רגע, כי זה ברח לי, אבל אני רוצה, הנה. מה שהוא אומר ככה, הוא אומר, הנה זה פה, רגע, אני מתנצל. הנה פה, סליחה, הנה כאן. עשיית המעשה, זאת אומרת עשיית מעשה הברית, היא הקיום העיקרי של המצווה. למה? זאת אומרת, למה? מה נותן קיום הברית אל מול ברית מילה? אז הוא אומר, הקיום העיקרי של המצווה בעשיית המעשה, אנו נותנים ביטוי לרעיון כדבר השם, הקיים לעד, ובאמצעותו אנו זוכרים ושומרים אותו כך. אנחנו יודעים לבוא ולבוא ולכרות ברית ולהצהיר, שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, ועל הטבע, על הגוף של הבן אדם, על הגוף האנושי, אנחנו מייחדים, אנחנו מייצרים את האמירה שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מנהל את הטבע והוא מעל הטבע. וזה כתוב פה, אני רוצה רגע למצוא, כי זה כתוב פה אפילו, זה כתוב פה בעוד מקום. אם אני אמצא אז כן, אם לא, ברח לי פה כי סימנתי את זה. אבל... ברית מלח. סליחה? ברית מלח? לא, לא, הנה כאן, הנה, זה מה שרציתי לפה. מי הוא ערל בשר? הוא ממשיך והוא אומר, בסוף יש לנו בן אדם, כשאנחנו מדברים על ביטוי של ערל, יש לנו, הוא מביא פה למעלה, יש לנו ערל שפתיים, בן אדם שלא מדבר כמו שצריך, ערלה אוזנם, בן אדם שלא מקשיב כמו שצריך. יש לנו ערל לב שהוא לא מקשיב, ובן אדם שלא עשה ברית הוא ערל בשר. הוא אומר, מה זה ערל בשר? הוא אומר, מי שאינו שולט על גופו ובשרו. זאת אומרת, הברית באה להגיד שהגוף לא נועד להיות האדון, אלא הבשר, הוא המבשר והעבד של הרוח. אך אם אין הגוף נכנע לרוח החופשית והמוסרית, הרי הוא במצב של עורלה. הוא בצר עורלה. זה מה שהוא אומר. הברית, ברית באה להגיד, הנה, ומשנחתכה העורלה נושא הגוף כולו את אות הכניעה לרוח המקיימת את החוק המוסרי האלוקי. זאת אומרת, זה לא סתם ברית מקיימת, אלא יוסף מתמודד עם סיטואציה לכאורה טבעית. יש לנו בעיה, יש לנו רעב, יש לנו, סליחה, שובע, יש לנו רעב, יש לנו תבואה שמרכיבה, והוא צריך לרתום את הטבע בשביל הנס, בשביל שיתקיים, בשביל שיהיה מעל הטבע. בשביל שזה יקרה,
הוא אומר להם, תמולו, תקיימו, תראו שאתם נכנעים, מבינים שהכל מגיע מלמעלה, ואתם מקיימים בכם, משעבדים את... וזה מה שהוא אומר, ברית השם תלויה בעיקר לא בשעבוד הרוח, אלא בקניית הבשר, ואז אתם תהיו ראויים, תהיו זכאים לקבל את הקדושה הזאת, זאת אומרת, לקבל את הקיום של הדברים שהם מעל הטבע. אז לא, רגע, אני חוזר בדקה מה דיברנו עד עכשיו. אז אנחנו למדנו מה שאמר רש"י, שכשהמצרים באים ליוסף והם מבקשים ממנו לקיים לקבל ממנו חיטה, הוא אומר להם שהם צריכים למול את עצמם. שאלנו למה צריך למול את עצמם? אז הבאנו את התשובה האחת של הכלי יקר, שהוא אומר שחרפה, אדם שהוא לא מל, הוא נחשב, עורלה נקראת חרפה בתורה, בכתובים. וגם רעב, חרפת רעב, גם רעב נחשב. בא יוסף ואמר להם, תסירו חרפה אחת על מנת שתוסר מכם החרפה השנייה של הרעב. זה תשובה אחת של הכלי יקר. אחר כך המשכנו לרעיון של הגור אריה. הגור אריה, מה שהוא אומר, הוא אומר ברית זה קיום. בא אליהם יוסף ואמר, אתם רוצים לקיים? אתם רוצים שיתקיים בכם האוכל, השובע? אתם צריכים לעשות ברית שהיא קיום. שאלנו, אבל הבנו שברית היא קיום, אבל וראינו את זה שגם, זה מה שכתוב בתורה, או בתרגומים השונים, תרגום אונקלוס, על הברית שהקדוש ברוך הוא מצווה לאברהם. אבל למה ברית היא קיום? אז הבאנו את מה שאומר השער הירש, שהברית היא זו שמראה שהאדם מכניע את הבשר שלו על פני הרוח. וזה מה שאמר להם לכאורה יוסף. זאת אומרת, הוא אומר להם, אתם רוצים להביא את הרוח שתנצח את הטבע, את הרעב, את הריקבון שקורה פה בחיטה, אתם צריכים לעשות ברית מילה. אבל עכשיו בואו ניכנס כאן ליסוד מאוד מאוד גדול, שהמהר"ל מדבר עליו הרבה. אחר כך חיפשתי קצת, ראיתי שגם רבינו בחיי מדבר עליו, שהוא יסוד שהוא גם מתחבר לחנוכה. זאת אומרת, או איפה, בואו נדבר רגע על החיבור של חנוכה. אומר המהר"ל, וזה יסוד מאוד מאוד גדול, הוא מדבר הרבה, הנה אני אעשה את זה, אני לוקח, זה המהר"ל בתפארת ישראל, כשהוא מדבר על ברית מילה, אז הוא אומר, אוקיי, הבנו שברית מילה היא קיום, זה מופיע בגור אריה, אבל הוא מדבר גם למה ברית מילה עושים ביום השמיני. אז בואו נקרא כאן את הפסקה שפה מספר תפארת ישראל של המהר"ל. אומר המהר"ל, דבר זה הוא מדבר על המספרים, זאת אומרת הוא אומר בגדול הדבר המרכזי הוא ששבע זה הטבע, זאת אומרת המספרים עד שבע הם הטבע, ושמונה הוא מעל הטבע. אז הוא אומר דבר זה מבואר בהרבה מקומות, שמצוות התורה הם יותר במדרגה ובמעלה מן הטבע. ואז הוא אומר, אני תכף סתם מבין, אני אתן לכם דוגמאות. במזמור בתהילים, השמיים מספרים כבוד אל וכולי, ואחר כך התחיל לומר תורת השם תמימה עד סוף המזמור, יש מן תחילת המזמור עד תורת השם תמימה 7 פסוקים. השמיים מספרים כבוד אל ומעשה אדם מגיד דרכי היום ליום וכולי, 7 פסוקים עד תורת השם תמימה. הפסוק תורת השם תמימה הוא הפסוק השמיני והלאה. למה? כי הנהגת, אני רגע אנסה לצבוע את זה, כי הנהגת הטבע נברא בשבעת ימי בראשית, ואילו התורה היא על הטבע, זה מעל הטבע, היא על טבעית, והיא מדרגה שמינית. ועל פי טעם זה, מזמור אשרי תמימי דרך שהוסד על התורה, זאת אומרת כתוב אשרי תמימי דרך זה בק"י"ט, שהוא מיוסד מדבר על התורה עצמה, יש בו 8,000, 8 אלפבית, זאת אומרת, יש בו, בכל פסוק, בכל סעיף יש לנו 8 פסוקים. למה? שהתורה היא מדרגה שמינית, שהיא על הטבע, בכל אות יש לנו 8 פסוקים, זה הכוונה, שהתורה היא מדרגה שמינית שהיא על הטבע שנברא בשבעה ימי בראשית. וכל דבר שהוא על הטבע, והוא תיקון מה שחסר הטבע, הוא אחר השבעה. והמהר"ל מביא הרבה מאוד הוכחות לזה. אנחנו עוד מעט נראה כמה דברים שדווקא רבינו בחיי כותב. אבל הוא אומר, וזהו טעם מילה בשמיני. למה ברית מילה ביום השמיני? כי האדם מצד הטבע נברא עם העורלה, והוא פחיתות הטבע. והמילה היא תיקון הטבע. ולפיכך תיקון הזה הוא ביום השמיני, לפי שהוא אחר הטבע שנבראת בשבעת ימי בראשית.
אנחנו לומדים פה עוד עיקרון. הברית היא לא סתם קיום. הברית מביאה, וגם מה שאומר הרב שריש, ברור כמובן שהדברים הם נכונים, אבל יש כאן עוד עומק. העומק הוא שהברית היא החיבוריות אל מעל הטבע. זאת אומרת, זה לא סתם אתה מעיד על זה שאתה מכניע את הבשר שלך עבור הרוח, ולא סתם אתה מקיים את השם בעולם. אתה גם פונה אל המעל הטבע. אם אנחנו רוצים שחיטה לא תרכיב, ושאחרי 7 שנות רעב יהיה אוכל, אנחנו חייבים לפנות אל המעל הטבע, וזה מעל הטבע. אני חושב שזה גם מסביר למה כשאנחנו מסתכלים בסיפור הזה של שנות השובע ושנות הרעב, אנחנו מדברים על 7 שנים. 7 שנים של שובע, 7 שנים של רעב. זה הטבע, זו הגזירת הטבע שהייתה. כשיוסף רוצה לנצח את זה, הוא צריך להביא משהו שהוא 8, שהוא עולה מעל הטבע, וזה הברית מילה, שהיא מקיימת, היא מעל הטבע, היא מקיימת את העל-טבעי. אז ממילא הוספנו על עוד נדבך על למה ברית והקיום וההכרה בקדוש ברוך הוא, גם שלברית או למשהו שהוא מעל 7, יש לו 8, יש לו כבר משהו שהוא מעל הטבע. מזה אני חושב שדי ברור איך אנחנו מגיעים לחנוכה, כן? אז בואו נדבר קצת על חנוכה. סליחה רגע, שנייה, אני אשתה, ברשותכם. כבר בירכתי מקודם למי שטעה שלא זה. אומרת המשנה במסכת, בוא נלך שנייה רגע אחורה. וזה ראיתי דברים שכתב הרב אהרון ליכטנשטיין, ראש ישיבת הגוש, בשנת 2006. ראיתי שיעור שהוא כתב. שואל רב אהרון ליכטנשטיין שאלה כזאת. הרי היוונים והיהודים לא כל כך שונים. מה באו היוונים? היוונים באו ואמרו, האדם הוא מרכז העולם, בשבילי נברא העולם. היוונים גם בתפיסה השוויונית שלהם אמרה, שכל אחד זכאי לשוויון, וכל אחד יכול להגיע לאן שהוא רוצה, וכל אחד יכול לקיים גם את האלילות שלו. האלילים היוונים היו הרבה מאוד, היו מאוד מאוד רחבים, ועדיין, עדיין בסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים, הייתה כאן איזו התנגשות ציוויליזציות. והוא אומר, מה בדיוק ההתנגשות הציוויליזציות בין התרבות היוונית לתרבות היהודית? הרי בסופו של דבר היוונים אומרים שהאדם אומר בשבילי נברא העולם, וגם היהודים אומרים את זה. איפה היהודים אומרים את זה? אז הוא מביא, זה משנה, זה מופיע גם בספרי המוסר, אבל משנה מסכת סנהדרין, מי שהתחיל דף יומי, אז זה בפרק ד', ייקח קצת זמן שנגיע לזה, אבל איך מאיימים על ידי נפשות, המשנה כאן היא מאוד מאוד ארוכה, אבל בסופו של דבר אומרים להם, תזכרו לכם שכל בן אדם הוא ייחודי, שכל בן אדם הוא עומד בפני עצמו, כל המאבד נפש אחת מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא, כאן זה מופיע, ובסוף אומרת המשנה, לפיכך, כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. זה. כל אדם צריך לומר בשבילי נברא העולם. זה נשמע גישה מאוד, נקרא לזה מערבית, כן? בשבילי נברא העולם, אני מרכז העולם. אז כמובן שבעלי המוסר מדברים על זה די הרבה, אבל שואל רב אהרון, מה באמת, מה ההבדל בין התפיסה הזאת לתפיסה הזאת? אומר רב אהרון, התפיסה בסוף נוגעת לתפיסה הפילוסופית. זה נכון, האדם נברא בשבילי נברא העולם, אנחנו כולנו יודעים שהיהדות, בשונה מהנצרות למשל, היא מקדשת את החומר, ולטבע, זאת אומרת לקיום המצוות הטבעיות, ולחיי היום-יום, ולחומר, ולעשייה, ולהשתדלות, יש חלק מאוד מאוד גדול. הוא אומר, ההבדל הוא בפילוסופיה, פילוסופיה היוונית. וכדי להבין את הפילוסופיה היוונית, הבאתי פה את הכוזרי. כוזרי, אני מניח שהציבור מכיר, אבל אני אגיד באופן כללי, הכוזרי מתאר שיח, שיכול להיות שהוא היה, יכול להיות שהוא לא היה, בין אה, יהודי, חכם יהודי, למלך כוזר, שמלך כוזר חיפש את דרכו הרוחנית, והוא חלם חלום שחזר, שכוונתך רצויה, מעשיך לא, ואז הוא מכנס, הוא מביא אליו כמה אנשים, הוא מביא פילוסוף, הוא מביא נוצרי, הוא מביא יהודי,
הוא מביא איש מוסלמי, והם מדברים ביניהם על הרעיונות עד שבסוף הוא משתכנע שדת ישראל היא הנכונה. אבל כשהפילוסוף מציג, בהתחלה כל אחד מציג מה הרעיונות המרכזיים שלו, כשהפילוסוף מציג, אז אומר הכוזרי, בוא תשמעו, אני אקריא לכם מה אומר הפילוסוף, ואתם תבינו איפה ההתנגשות קורית. ואמר לו הפילוסוף, תראה, יכול להיות שיש בורא לעולם. אין אצל הבורא לא רצון ולא שנאה, כי הוא נעלה מכל החפצים ומכל הכוונות. כי הכוונה מורה על חסרון המכוון, וכי השלמת כוונתו שלמות לו, ובעוד שלא תשלם הוא חסר. וכן הוא נעלה אצל הפילוסופים מידיעת חלקי הדברים, מפני שהם משתנים עם העיתים ואין בידיעת הבורא שינוי. זאת אומרת, עד כאן די דומה, זאת אומרת, אני לא יכול להגיד, זה לא ישיגהו משיגי הגוף, קדוש ברוך הוא, אם אני אומר על הבורא שיש לו רצונות, אז זה אומר שכל זמן שהוא לא מממש את הרצונות, אז הוא לא שלם, הוא לא מושלם, זה לא יכול להיות. אבל כאן מגיע הפאנצ'ליין, יותר מזה, והוא אינו יודע אותך, כל שכן שידע כוונתך ומעשיך, וכל שכן שישמע תפילתך ויראה תנועותיך. ואם יאמרו הפילוסופים שהוא ברכה, הם אומרים זה על דרך העברה, מפני שהוא עילת העילות בבריאת כל נברא, לא מפני שהוא בכוונה מאיתו. בסוף זו נקודת המפתח. נקודת המפתח היא שגם אם יש בורא, וגם אם אנחנו נגיד מה שאומר הפילוסוף, כן? גם אם יש בורא, וגם אם נגיד שהוא ברא את האדם, זה הכל על הדרך. הבורא הוא כל כך למעלה והוא כל כך רחוק שהוא לא נוגע פה בטבע. ואתה צריך לדעת להתנהל בטבע כמו שצריך. אם נקרא לזה אבולוציה, או נקרא לזה כל הדברים שקורים, והכל קורה בלי שהקדוש ברוך הוא נוגע בזה. הכל הוא עד גבול השבע, וזה מה שהוא אומר. ולא ברא מעולם אדם, כי העולם קדמון. אבולוציה, העולם היה תמיד, ולא שר האדם נולד מאדם שקדמו, מתרכבות בו צורות ומזגים ומידות מאביו ומאמו ומקרוביו, הכל גנטיקה, ואיכויות מן האווירים והארצות והמזונות והמימות ואיפה שהוא גדל, עם הכוחות הגלגלים והמזלות, והחיילים בערכים אהובים מהם, זה האסטרולוגיה, והכל שב אל הסיבה הראשונה, לא בעבור כוונה ממנה. וזה התנגשות הציביליזציות. כי גם אם אני מאמין שאני צריך לקדש את החומר ולהתמקד בכל הדברים שצריך לעשות באופן הטבעי, ולשמור גוף ולהיות בריא ופרנסה והשתדלות, עדיין אצל היהודי יש עוד מדרגה מעל. יש את עילת העילות וסיבת הסיבות. יש את השמונה. יש את הקדוש ברוך הוא שהוא מסובב והוא מוזיז את כל הדברים ומכוון אותם ביחד. ברגע שהבנו את זה, בואו נסתכל על מה שאומר המהר"ל על חנוכה עם המספר 7 ו-8. אני מניח שאתם כבר מריחים, כי אתם אומרים, רגע, חנוכה זה 8 ימים, מה זה בא להגיד לנו? אז אומר המהר"ל בספר נר מצווה, שספר נר מצווה הוא ספר שהוא כולו ייחודי לספר שכולו מדבר על חנוכה, עניינים שונים של חנוכה. אומר, בואו נראה, אומר המהר"ל, ספר נר מצווה, חלק ב'. ולא היה בו, זה הוא מצטט מהגמרא, כן, הגמרא במסכת שבת, בתלמוד, בבבלי, שבת ק"א עמוד ב', אומרת הגמרא, ולא היה בו בפח שמן שמצאו להדליק אלא יום אחד, ונעשה נס להדליק בו 8 ימים. עכשיו הוא אומר, כי אלו 8, הוא אומר, מה זה ה8 ימים האלה? מאיפה בא הסיפור הזה של ה8 ימים? אומר המהר"ל כי אלו 8 ימים שנעשה נס באור, זאת אומרת, ה8 ימים האלה שנעשה נס עם האש, דבר זה בא ממעלת קודש הקודשים, ששם לא שלטו היוונים במעלתו שיש לו, והוא הצנע של כהן גדול. זאת אומרת, זה בא מתוך קודש הקודשים, ועוד מעט אנחנו כבר נראה ברבינו בחיי שהוא מראה שבבית המקדש הכל היה סביב 8. סליחה שנייה, אני אשתה רגע עוד טיפה. ולכן הדליקו בו 8 ימים, כי קודש הקודשים הוא אחר 7 וזהו שמיני, זהו השמיני. אבל הוא אומר, רגע, למה קודש הקודשים זה אחר? מה שהוא אומר, פח השמן
הנס שקרה, הוא קרה מתוך זה שזה מקודש הקודשים, שהוא אחר שבעה. ולמה קודש הקודשים אחר שבעה? כי הנהגת, וזה חוזר לאותו רעיון שראינו, כי הנהגת עולם הטבע הוא תחת מספר 7. כי בשבעה ימים נברא העולם הזה הטבעי, כמו שראינו מקודם בתפארת ישראל. ולפיכך, מה שאחר הטבע הוא תחת מספר 8. כאן הכוונה אחר הטבע, זאת אומרת מעל הטבע. זאת אומרת, אז הוא נמצא כבר תחת מספר 8. כי 8 הוא אחר 7 ימי הטבע. ולכן המילה הוא חוזר, לכן המילה, ברית מילה, שהיא על הטבע, שהרי לפי הטבע האדם נולד ערל, וזה מפני כי הטבע נותן שיהיה ערל, והמילה הוא על הטבע, או על טבעי. ברית המילה היא על טבעית, ולכן המילה ביום השמיני, כמו שראינו מקודם. ומפני שכל דבר שהוא קדוש, עכשיו הוא חוזר להסביר למה קודש הקודשים זה 8, מפני שכל דבר שהוא קדוש הוא נבדל מן הטבע שהיא גשמית, חומרית, ולכן קודש הקודשים שהוא נבדל לגמרי, הוא גם כן אחר הטבע. וזה חוזר בחזרה, הוא אומר, איך אני יודע שקודש הקודשים זה מעל הטבע? כי אף אחד לא יכול להיכנס לשם. המקום היחיד זה כהן הגדול ביום הכיפורים לכמה דקות. אז זה משהו שהוא מעל הטבע, והוא מספר 8, ומזה זה מגיע. והוא ממשיך להסביר כאן אחר כך, 7 שבועות ויום חמישים ועשרת ימי דרך, כל הדברים שראינו כבר מקודם בעיקרון, ואפשר לראות פה, יש כאן הערה שכתב רב יהושע הרטמן, שהוא כתב פירוש על ספרי המהר"ל, וגם אני זכיתי להיות תלמיד שלו לפני הרבה שנים. זה מה שאמרנו כאן, יסוד נפוץ עד למאות בספרי המהר"ל, ראינו את התפארת ישראל פה, הוא מדבר פה, סתם תראו, סתם למשל, כנגד 7 ימי עולם הטבע, 70 אומות, אומות העולם, 70 מלשונות, עבודת כוכבים קיבלו, הגויים קיבלו 7 מצוות בני נוח, והוא מביא כאן עוד הרבה מאוד מאוד דברים, אפשר להתעמק ואפשר לדבר על זה עוד מאוד מאוד דברים. בסופו של דבר, כשאנחנו רגע הולכים, אני רגע מחבר רגע את הדברים. דיברנו שברית מילה היא מחברת בין הטבע לעל הטבע, כי היא ביום השמיני, כמו שאמר לנו המהר"ל. וראינו שחנוכה, חנוכה זה המאבק בין הפילוסופיה לבין היהדות. כשהפילוסופיה היוונית אומרת שלבורא אין שום נגיעה ושייכות למה שקורה פה בטבע, בעוד שהיהדות אומרת הקדוש ברוך הוא מנהל את הטבע. הוא החיבור, הוא המעל הטבע שמרחף כל הזמן מעל הדברים הטבעיים שלנו. מעל ההשתדלות, מעל הדברים הגשמיים, מעל הדברים החומריים שאנחנו צריכים לעשות. ולכן, לכן חנוכה, וזה מה שאומר המהר"ל, לכן חנוכה הוא 8 ימים. כי בסופו של דבר, כדי שזה יקרה, כדי שנגיע מעל הטבע, צריך להגיע ל8 ימים. רבינו בחיי, בספר כד הקמח, שזה גם ספר שנכתב על חנוכה, אז הוא גם מדבר על זה. אז הוא מתחיל, רגע, הוא מסתכל הוא אומר, לכאורה, אתה היית האדם, שנייה, סליחה שנייה, רבינו בחיי אומר, לכאורה, הוא מתחיל כאן לפני זה, הוא אומר ממש את כל הנס, מה שהיה וכאלה, אבל הוא אומר, לכאורה, והוא מביא, אם אני אומר נכון, זה משהו שמופיע בגמרא גם, אז הוא אומר, ומה שנמשך הנס 8 ימים, לא פחות ולא יותר. אז הוא אומר, יש הסברים על דרך הפשט, למה הנס היה 8 ימים, ולא יותר ולא פחות. יש שפירשו שמקום הזיתים שמשם מביאים השמן, היה מהלך 4 ימים, וחוזרים ב4 ימים. הרי 8. אז אמרו מה קורה, ראו שאין מספיק שמן. אמרו אנחנו צריכים ללכת להביא שמן. הלכו 4 ימים, עשו שמן, חזרו בחזרה 4 ימים. סך הכל 8 ימים. שדרך אגב, אם אני זוכר נכון, אני פותח סוגריים גדולות קצת, יש את השאלה הידועה, שאלת הבית יוסף. שהבית יוסף אומר, הגמרא אומרת, שמצאו פח שמן שהספיק ליום אחד. אז אם יום אחד היה כבר פח שמן, אז למה מדליקים נרות 8 ימים ולא 7 ימים? אז התשובה המרכזית היא שכנראה זה גם הנס של הניצחון, זה משהו שעליו אנחנו מדברים.
אבל היו שאמרו כאן, מי שתראה שזה 4 ימים הלוך 4 ימים חזור, עדיין היה צריכים עוד יום להכין את השמן, וזה נעשה להם נס. שהצליחו להשלים את השמן באותו יום, ואז יכלו לחזור בחזרה כבר למחרת. אבל זה נכון, שמעתי פעם את התירוץ הזה. אבל אומר רבינו בחיי, מישהו רוצה לשאול שאלה? אוקיי. אומר רבינו בחיי, אז פשוט אני משתיק כדי שלא יעשה פה רעשים, אז אם מישהו פתאום השתיקו אותו, שלא ייעלב. אז אומר רבינו בחיי, בסופו של דבר, מה ש... אני רוצה להגיד לכם עוד נקודה של למה היה 8 ימים. אבל זה מה שאומר, לפיכך נמשך להם הנס, ועוד אומר, יכול להיות שזה היה נכון. הוא אומר, אבל תראה שבית המקדש, ועוד, שאם תתבונן, תמצא כי רוב הדברים שבמקדש היו מתגלגלים בחשבון 8. ואז הוא אומר, תראו, בית המקדש כל כולו סובב סביב 8, כי הכהן הגדול היה לובש 8 בגדי כהונה, חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ, מצנפת ואבנת, מכנסי בד, והלוויים היו משוררים ב8 כלים, למנצח על הנגינות, על מחלה, יש כאן, הוא מביא מתהילים, הוא מראה את זה, ויש לנו, רגע סליחה, אני ממשיך פה לקרוא, למנצח על הגיתית, על השמינית, זו מדרגה שמינית שהם היו עומדים עליה, ועליה היו שרים, 8 דברים של ריח טוב בין שמן המשחה והקטורת, ו8 בדים, 8 בדים אלו המקלות של כלי הקודש, כלי המקדש, 2 בדי הארון, 2 בדי השולחן, 2 בדים למזבח הזהב, 2 בדים למזבח העולה, אף הקורבנות אחר 8 ימים, 8 ימי מילה, 8 חוטים של ציצית, 8 מחיצות לנבואה, אומר, יש כאן הרבה מאוד דברים שאנחנו רואים סביב בית המקדש וסביב המצוות, שהם כולם 7, שהם כולם, סליחה, 8. אומרת, אומר, אומר רבינו בחיי, ואז אני רגע יורד טיפה למטה פה, וזה מה שהוא אומר. ולפי שהעולם, אה, רגע, אוקיי, ולפי שהעולם, אני הולך מפה, הרבה, רגע, ברח לי, סליחה שנייה, הנה. ולפי שהעולם הזה הוא על מעלת 7, ומזה הייתה מנורת המשכן והמקדש ב7 נרות. חייבה החוכמה להיות זמן משיח על מעלת 8, כי בו תהיה מעלה יתרה ותוספת השגה בהשגת השם יתברך על כל הזמנים שעברו. אז אני ממשיך, הוא עונה פה על שאלה למה המנורה בבית המקדש הייתה על 7, אבל אני ממשיך למטה, ואז הוא אומר, העניין הזה, הנה כאן, ואז הוא אומר, העניין של חנוכה, הוא שאנחנו מדברים על מעלה של נר שמיני של העתיד לבוא. וזה מה שהוא אומר, ושל ימות המשיח, הנה מה הוא אומר, ושל ימות המשיח 8, שנאמר על המנצח על השמינית, על נימה שמינית, ושל העולם הבא 10, שנאמר בנבל עשור זמרו לו, אלה כינורות, כתוב במדרש, וגם בקבלה, שבבית המקדש ראינו 8 נימים של כינור, ולעתיד לבוא 10, אבל הוא אומר, יש להתבונן ב8 הימים האלה נקראים חנוכה, שהוא נגזר מלשון חינוך, בלשון חנוכת הבית, לפי שהוא רומז לשמן המשיח שאנו עתידים לחנוך בית המקדש. אומר גם כאן, אומר הרבינו בחיי, בסוף חנוכה הוא עניין של מעל הטבע, הוא עניין של ימות המשיח, הוא עניין של גאולה, הוא עניין של משהו שהוא מעל. ולכן כשאנחנו מדברים על הנס, הנס הוא 8 ימים. הוא נס של 8, הוא נס של על הטבע. אז אם אנחנו רגע נחבר רגע כמה וכמה דברים ככה ביחד, אז אנחנו נראה, אני אזכיר ממש בקצרה רגע את המהלך שעשינו עד עכשיו, לפני שנמשיך לעוד כמה דברים מאוד יפים שמצאתי. אז דיברנו על קודם כל מה הקשר בין פרשת מקץ לבין חנוכה. הגענו שהקשר הוא בין ברית מילה, שהיא מעל הטבע, ועושים אותה ביום השמיני, לבין חנוכה, שהוא ההכרזה של היהודי על פני הפילוסוף היווני, שאני מעל הטבע. אני מעל הטבע, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני עושה בשביל זה ברית מילה,
ומזה הגענו גם לחנוכה, שחנוכה זה 8 ימים, ראינו גם מה שאומר המהר"ל, ראינו מה שאומר רבינו בחיי, זה 8 ימים כי זו ההכרזה שהיא מעל הטבע, הנס שהוא קורא מעל הטבע, והאמירה אל מול הפילוסוף היווני, שאני מאמין שהקדוש ברוך הוא הכל קורה ממנו, והוא עילת העילות וסיבת הסיבות. עכשיו רציתי להראות לכם על משהו מאוד יפה שראיתי בבן איש חי. בן איש חי, בן איש חי היה הרב של בגדד, תחילת המאה הקודמת, והוא כתב הלכות לפי לוח השנה וגם לפי פרשיות השבוע. והוא אומר משהו מאוד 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 יפה בעיניי. הוא מסביר גם למה באמת למה אנחנו יודעים שהנס התחיל, זאת אומרת, חנוכה התחיל הוא מתחיל קודם כל, הוא אומר חנוכה פי, זה מה שמופיע פה למעלה, לכן נקרא חנוכה, היא תיבת אור, שהיא תיבה של 25, חנוכה פי, אבל הוא אומר, אבל למה קבעו 8 ימים? אז הוא אומר, מעבר לזה שהנס היה 8 ימים, בסדר, ברור, אנחנו מבינים, אבל למה קבעו 8 ימים? אז הוא אומר, היוונים גזרו על עם ישראל 3 גזרות. חילול שבת, אסור לקיים שבת, אסור לקיים חודש, זאת אומרת, הכרזה על חודש, וברית מילה. אז הוא אומר, זכות התורה, שהיא 5 ספרים, הגן לבטל 3 גזרות, דראשי תיבות שלהם 5. קודם כל, התורה, שהיא 5, חודש, מילה, שבת. וגם הנס היה בשמן, שתרגומו משך ראשי התיבות הנזכרים. אבל הוא אומר עוד משהו. ולכן הנס נעשה בסוף החודש, זאת אומרת, מתחיל מכ"ה בחודש, ונמשך 8 ימים. למה? כי אם אני אעשה 8 ימים מכ"ה בחודש, אז אני אצליח לקיים את 3 המצוות ביחד. כדי שיזדמן באלו הימים, גם שבת, וגם ראש חודש, וגם 8 ימים, שהם 8 ימי המילה. וזה בעיניי דבר מאוד מאוד יפה. כשאנחנו מסתכלים על 3 המצוות האלה, של חודש, ושל מילה, ושל שבת. אז מילה דיברנו, מילה מהותה, זה למדנו עכשיו, להכריז שאנחנו מעל הטבע, שאנחנו מקיימים את הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אנחנו מכניעים את הבשר בשביל הקדושה, בשביל משהו מעל הטבע. זה אמירה אחת שהיא מעל הטבע. אבל שבת, אז כמובן, שבת כתוב כי אות היא, אני יכול לזה, אבל אומרת התורה, אחרי שבתותיי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם לדעת, כי אני השם מקדשכם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, גם כאן, כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. הרי השבת היא כל כולה מעידה על זה שהעולם נברא על ידי הקדוש ברוך הוא, שהעולם כולו הוא מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא ברא אותו. 6 ימים של ימי השבוע והטבע, אבל השבת עצמה היא מעל הטבע. זה היום שמעיד על זה שאנחנו מעל הטבע. והדבר האחרון זה חודש. חודש, אומרת התורה, אנחנו מדברים, זה רש"י הראשון, אבל החודש היא המצווה הראשונה שעם ישראל קיבלו כאומה. וזה מה שכתוב בחומש שמות, החודש הזה לכם, אומרים חז"ל, הראה לו הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו את צורת הלבנה בחידושה, ואמר, עדות זאת תהא מסורה לכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, ולכן אנחנו אומרים, מקדש ישראל וראשי חודשים, זאת אומרת, עם ישראל קיבל את היכולת להזיז תקופות ולקבוע מועדים. אנחנו יכולים, חז"ל קיבלו כוח להאריך חודש או לקצר חודש, לעבר את השנה, לעבר את החודש, להזיז את הימים, וזה דבר שהוא בוודאי הוא מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל יכולת לשלוט בטבע. ואני חושב שזה עוד דבר נפלא. כשראיתי כאן בבן איש חי, אני מאוד מאוד נהניתי. כי זה 3 מצוות, חנוכה הוא מעל הטבע, אבל זה 3 מצוות שהן כל כולן מהותן להצהיר על זה שאנחנו כיהודים מעל הטבע. ברית מילה זה מה שאמרנו, השבת זה העדות שהעולם לא נברא סתם ככה, וחודש זה העדות שעם ישראל קיבל לפעול מעל הטבע. אז אני מאוד אהבתי את הדבר הזה. אז ממילא, אני חושב שאנחנו מגיעים ככה לקראת סיום של הדברים. רציתי להביא משהו ממאמר של הרב קוק.
רגע, אולי אני אגדיל טיפה את הכתב, שתוכלו לראות. אבל הרב קוק מדבר, יש לו מאמר במאמרי הראייה, שבו הוא מדבר על מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת בשבת כ"א עמוד ב', שזה בעיקר עיקר המקורות שמדברים על חנוכה, שדרך אגב, אני פותח כאן עוד סוגריים, אני התחלתי לשמוע, לא שמעתי עד הסוף, שיעור מאוד מאוד מעניין אה, של הרב בניטו, למה חנוכה זה החג היחיד שבעם ישראל אין לנו שום ספר כתוב עליו. על פורים כתבנו מגילה, שאר הדברים כתובים. למה חנוכה הוא לא כתוב? וגם כאן, יש כאן איזה אלמנט, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל, אבל לא נאריך על זה, אבל אני חושב שזה גם יכול לגעת בנקודה שעליה דיברנו. כשאתה מדבר על משהו שהוא מעל הטבע, הכוח שלו הוא דווקא שהוא שם, הוא נוכח ברוחניות שלו. אבל הרב קוק מדבר במאמר, הוא מביא מה שהגמרא אומרת, נר חנוכה, מצווה להניחה על פתח ביתו מבחוץ, ובשעת הסכנה מניחה על שולחנו ודיו. בגדול המאמר כאן הרב קוק דן בשני החלקים. למה המצווה להניח מבחוץ, ולמה בשעת הסכנה מניחה על שולחנו ודיו. אז אני לא אגיע לשעת הסכנה, אבל אני כן רוצה לקרוא את את החלק של למה אנחנו נר חנוכה מניחים אותו בחוץ. זאת אומרת הרב קוק, בלשונו הנפלאה, שחרורו של רוח ישראל המיוחד בטהרתו הפנימית, מעקת הרוח היווני, המתהדר ביפיפותו החיצונית, או החיצונה שתחתיה שוכנת כיעור וטומאה. השחרור שזכינו לה על ידי התעוררות הקדושה של תחיית הרוח הלאומי, על ידי גיבורי קנאת הקודש החשמונאים, כבר אני זה, הכהנים הקדושים, הניח את חותמו במהלך הדורות לכל הזמנים. התנגשות של רוח יוון עם רוח ישראל זהו פרוסס, תהליך, שאינו פוסק עד אשר יפוח היום הגדול, אשר בו יהיה נסדק הקודש. אני אסביר מה אני מבין מפה. זה. אומר הרב קוק, הייתה כאן התנגשות של יופי חיצוני, של גיבורים, בשני הצדדים, אבל הגיבורים היהודים ידעו לקחת את הגבורה ואת הכוח החיצוני הטבעי, ולייצר לו קנאת קודש, לשפוך על זה את העל טבעי, לשים על זה את הרוחניות. וזה מה שהוא אומר, אני כאן, אני כאן, ידעו כל באי עולם, המתהלכים בארצות החיים, כי אור עולם לנו, ומאיתנו קורנים להנהיר בהם, ועל ידם ארץ וחוצות. ומצוות נר חנוכה, הסמל הקדוש הזה, היא להניחה על פתח ביתו מבחוץ. בעת אשר הנהרה המקודשת מופיעה גם היא מבחוץ. אז זה הוא מדבר למה ההבדל. אבל הוא אומר, אני אומר, וזה הנה אני הולך לפה, סליחה, הווי אומר באותו גוי קדוש, אשר מיני אז עד עולם, הוא הנהו נושא הדגל של תביעת הקדושה בטהרתה בעולם. אומר הרב קוק, כשאני שם את נר חנוכה בחוץ, אני אומר, אני לוקח את הדברים הטבעיים, אבל אני מאיר אותם, מאיר עליהם גם את הקודש. מראה את הקדושה, מראה את העל טבעי שנוגע בטבעי. זה, ה... זה לדעתי ממש מחבר ביחד את כל מה שדיברנו. דיברנו על ברית מילה של יוסף, דיברנו על הקיום של הקדוש ברוך הוא, ההכרזה של ההכנעה של היהודי, של הרוח על פני הטבע. דיברנו למה זה, כי זה מעל הטבע ולכן ברית מילה היא מעל הטבע. חנוכה היא מעל הטבע. חנוכה כוללת חודש, שבת, מילה שהם מעל הטבע, ובסופו של דבר נר חנוכה יוצא החוצה, מאיר את החושך, מראה שבתוך החושך חייב להיות משהו שהוא על טבעי כדי להאיר אותו. ואני אסיים במשהו אחד, שלא בהכרח קשור באופן ישיר, אבל גם על זה אפשר לדבר. הרמב"ם, כשהוא מדבר על חנוכה, המקום היחיד, למיטב ידיעתי, שבו הרמב"ם כותב נוסח כזה, הוא בחנוכה. מצוות נר חנוכה, מצווה חביבה היא עד מאוד. וצריך אדם להיזהר בה כדי להודיע הנס ולהוסיף בשבח האל והודיה לו על הניסים שעשה לנו. ויותר מזה, אפילו אין לו מה יאכל אלא מן הצדקה שואל, אפילו אלא מן הצדקה, שואל או מוכר כסותו ולוקח שמן ונרות ומדליק. זה עד כדי כך החשיבות של מצוות חנוכה וחביבותה. עכשיו אנחנו גם מבינים את הנדבך, את אחד הנדבכים, בטוח יש הרבה נדבכים, אבל את אחד הנדבכים של החביבות. החביבות היא שבה אנחנו מצהירים, כן יש טבע, כן יש גבורה, אבל זו גבורה יהודית, זו גבורה שיש בה
מעל הטבע, שיש בה אמונה, שיש בה את כל הדברים שביחד הופכים אותה לקדושה שבה היא נמצאת. אז אלו הדברים שרציתי לשתף איתכם היום. אני מקווה שהדברים היו ברורים ונהירים. אני מקווה שהם נתנו פה עוד זווית חדשה, גם לקשר שבין פרשת מקץ לבין חנוכה, וגם קצת עוד יומיים בעזרת השם נדליק נר ראשון בערב, אז שנזכה לעשות את זה מתוך חביבות, מתוך קדושה ומתוך אור גדול, ובעזרת השם נראה ישועות ובשורות טובות. אז תודה רבה לכם שהקשבתם, והמשך ערב טוב. יישר כוח. אמן, יישר כוח.